בינתיים, היום אני אראה לכם איך להתקין את עדכון ביוגליק 2K14. בנוסף, במזיר, יש לנו את ה-SCB, הליגה הספרדית. יש לנו 16 קבוצות ספרדיות, אוקיי? לקחתי את העדכון באתר ספרדי, כי הוא היחיד שמצאתי. אז ככה, בדבר הראשון שאתם צריכים להוריד את הגרסה הראשונית של היוגליק. ב-NBA 2K אורג, אורג או NBA לייב, לא משנה לי, אבל שיהיה לכם את התקייה או וינרה של היורוליג 2K14, ופשוט תעשו מה שתצטרכו להוריד כאן, אתם עושים דאונלוד, פשוט מורידים. יש מקרים שהקובץ כבר לא נמצא, בגלל זה יש מירורים שונים, על הבאשקט יש GK, אדרון, אל תורידו, לא צריך אותו פה, לא חייב אותו, אני חושב שבאמת לא צריך אותו, אוקיי? עכשיו, נכון? לאחר שהורדנו את זה, אנחנו מורידים מול בקישור שני של מבטחם, באתר הספרדי של המונו SCB Live. היורו SCB של הגרסה 2015. ב-26 ליולי הוציאו אותה. אז כן, 26 קבוצות אירופיות, 18 לליגה, עם עוד הרבה קבוצות קלאסיות שלהם. זה עובד. אוקיי, בקיצור זה עובד. זה מה שלא מראים כאילו. אוקיי, רואים. רואים על מה נדבר, הגרפיקה מאוד לא טובה, על מה אהבתי מאוד את הגרפיקה. אז בקיצור, אתם מורידים את כל הקישורים פה, את כולם, אוקיי? אני גם עשיתי סדר, אחד, פה, כל הקישורים. בסדר? עכשיו, לאחר מכן אתם מורידים הקישור השני, אותו אתר, פשוט ורסון שני, ב-15 דצמבר. כמה אני שיוצא אותה גם אותו דבר, יש לכם פינר, שפקה, המאמנים הם לא שמו לב, הם לא עושים על זה, אז אל תתקרבו ממני שלמכבי יהיה מתמאמן נכון. וכן, 27 קבוצות אירופאיות מוסיפות, הם בסך הכל לקחו את כל הקבוצות האירופאיות בגרסה השנייה ופשוט הוסיפו בגרסה השנייה ובגרסה השלישית, או שתוסיפו ממה שהשנה שעברה, ועוד השנה. וזהו, זה מה שיוצא. גם פה, הנה, זה קבוצות כבר קלאסיות, קבוצות הספרדיות. גרן קנריה שאפשר לקחת להם את אורלן רומיץ', קנר פרמיס, דיו סילי, ידיד הנריקס עבר לשם, גם לטוף הפרני פה, לקבוצה הזאתי, בסדר. ובכל מקרה, הייתם מורידים את כל הקבוצים. 5 תגיעות של פייסיס, פיסטס, בקיצור, אבנס, כאן אתם לא מורידים, קישור, אתם לא חייבים גם את זה, הוא אומר שזה לא חייב, אתם מורידים פה, אל פה, בקיצור, את כל איפה שיש קישורים, אוקיי? בדקתי את כולם, הם עובדים עד עכשיו. והנה, זה כל מה שהיה באתר השני, בסדר? אז דבר ראשון שאנחנו עושים הוא לוקחים את המעטיקיה של וינר, אתם מחלצים את הגיעה, פשוט מחלצים אותו, סבבה? יהיה לכם את כל הנתונים האלה. פשוט אין לי מקום, אין לי מקום לחלץ הכל, פשוט לסקרוב, לא. אז ככה, אתם מחלצים הכל, מעטיקים דבר ראשון, IF, עטיקיית המשחק, CDT Games, NBA, אוקיי? ופשוט מחלצים את כל זה לפה. את כל זה, אוקיי? IF זה הכי מתאים לפה. אבל לאחר מכן נכנסים ל-Seed Users, השם משתמש, Update, Roaming,
2K Sports, Ender Miles ועכשיו יש לנו סף ושוס, נכנסים לסף וכאן בקלירה והתיקייה שחלטתם סף מתיקים את זה, רואים שכבר עתקתי כמובן ולשוס גם רואים שעתקתי את זה כמובן לאחר מכן עתקתם את זה נכון? זהו עכשיו אנחנו מתחילים עם העדכון הראשון זה הוורסיון הראשון הוא מהיולי בסדר? אז כך אתם כל אחד מחלטים אותו כל זמן את התיקייה הראשונה החשבית נכון? מחלטים את התיקייה הזאת מעבירים את זה אתם מעבירים את זה לתיקיית המשחק אוקיי? פשוט מעבירים את זה לתיקיית המשחק לואיד עם גרו דיס אוקיי כמובן סבב בקיצור אתם עוברים בחילוץ הראשון בקיצור כל מה שהחלטתם פה את כל התקיעות המעבדית של זה יש לו הראשון מעתיקים רק מהתיקיות האלה את הרוסטר עוד פעם אתם נכנסים כמו שהראיתי פעם ראשונה ל-C users השם של המשתמש update roaming דוקי ספורט NB14 ו-Sales מעתיקים את מה שפה רוסטר זה אוקיי בבקשה זה כבר מראה לכם שיש עדכון יהיה עדכון אני יכול להבטיח לכם יהיה עדכון, סבבה? אוקיי סליחה, אני פשוט בודק מה אני עושה סביב אני עושה טוב את הסיפורים סבבה, עכשיו, אחר מכן אנחנו לתיקייה השנייה, מה שאומרנו הוורסיון השני שהגיע ב-15 לדצמבר, סבבה? עוד פעם מה שהבנתם, את הרוסטר לא כאילו, מחלטים אותו אבל מעבירים אותו לפה הוא צריך להיות הכי בסוף אוקיי? זה חשוב מאוד את כל האלה כולם כולל כולם צריך לחלץ את כל אלה צריך לחלץ לתיקיית המשחק בסדר? תיקיית המשחק כמו שאמרתי איפה שהורדתם איפה שהתקנת את המשחק בסדר? בקיצור את כל אלה פייסיס ארנות, לוגים, הממיר, בקיצור, הכל. לאחר מכן, אתם מחלצים. לאחר מכן, אתם מחלצים את הרוסטר. זה, 0.5, 2.6, 2.6. מעבירים את זה לפה. אוקיי. בסדר. וזהו. דבות. אוקיי. לאחר שקראנו את האינטרנט, נכנסים למשחק. אוקיי. תזכרו לחבור לווירוס כדי שלא נחכה שם את ה-RLD כנסו למשחק זה מה הגרסה הראשונה, אוקיי? בנפיץ, רוחות, סבבה למה חבר'ה? אופשיינס Thank you.
למי שרגע הוא מבקש מייל ואומר אחד של הפרסה וזהו לסרט עם גרון ויאללה ביי.